תקשיבו, אני פה עם דניאל אוחיון המתוק. בן אדם מדהים, חבר, הוא גר פה בצפת, והוא עבר תאונת דרכים נוראית. בתאונה הזאת הוא איבד את הרגש שלו, אבל זכה בהתחזקות נוראית. הוא עבר ייסורים נוראים, והוא משמח אנשים, מחזק אנשים. אני רואה אותו בחדר כושר, זה גורם לכל מי שמגיע התחזקות. הוא בלי רגל, והוא רץ וסוחב עניינים בסטפר, עניינים. אני הכניסתי את הבריכה, התחלתי לשחות יותר. אני רוצה להמליץ לכל מי שרוצה להזמין אותו לשיחה של חיזוק, איך עוברים דרך כל הכאבים. זה לא כאב פיזי, הכאב המנטלי זה לא פחות, נכון? זה אולי יותר אפילו. איך עוד צולחים את הדבר הזה, אני אשים את הטלפון שלו, מי יודע, אולי יצא מזה מישהו שירצה להזמין אותו לחוג בית, איזשהו מקום, אולי לחיילים, היום יש הרבה חיילים שחטפו במלחמה דברים נוראים, והם צריכים מישהו שיחזק אותם וישמח אותם. הוא גם עבר את הדברים, גם מת על רבנו. בקיצור, תתקשרו אליו, מי יודע מה יצא מזה. שמברך אתכם.